להחליף רב ראשי כל פעם, או להשאיר אותו רב ראשי. מה שמכונה חוק הרב עמאר, או אצל החצופים, חוק עמאר. כאילו הרב עמאר הוא חבר שלהם מהסניף. כי עכשיו יש חוק שאי אפשר להיות יותר מפעם. יותר מפעם. כלומר, מחליפים כל פעם. זה משנה. סוף מנחות. כמובן, אם הרב הוא חשב וחטא, ודאי, לא משאירים אותו. אבל אם הוא לא חשב ולא חטא, להחליף או לא להחליף? משנה מנחות. הכהנים ששימשו בבית חוניו. בית חוניו, בית מקדש שהקים חוניו. בטעות. לא ישמשו במקדש בירושלים. כי הוא עבד בבית מקדש. לא תקין. אז הוא לא יכול לעבוד בירושלים. ואין צריך לומר דבר אחר. אם הכהן הזה עבד עבודה זרה, בוודאי שהוא לא ישמש בירושלים. שנאמר, אך לא יעלו כהני הבמות אל מזבח השם בירושלים. כי אם אכלו מצות בתוך אחיהם. אבל מצות זה מנחות. יש מנחות כאלה, מנחות כאלה. זה שער קודשים. זה פסוק. ולכן בית כ"ג, אם עברו מצות. אבל הוא עדין כל הקודשים. הרי הם כבעלים אומים. חולקים ואוכלים, אבל לא מקריבים. שמע הנה, שני דברים. שכהן שחטא ופשע, מורידים אותו. הוא לא יכול להקריב קורבן. אבל אם הוא לא פשע ולא חטא, לא מורידים אותו. כאילו שמע מן הקלף. וגם אם מורידים אותו, לא מורידים אותו לגמרי, כי הוא ממשיך לאכול בקורבנות. נוטל חלק בקורבנות. אבל לא מקריב. לכן אתה למד, אומר הרמב"ם, בפירוש המשניות שם, מיסודות תורתנו. שכל מי שנתמנה מסחרה תורנית, הם מורידים אותו לעולם. מעלים בקודש ולא מורידים. זה מיסודות תורתנו. מעלים בקודש ולא מורידים. כלומר, אם אתה רב של תל אביב, מעלים אותך רב של ירושלים. רב של ירושלים, רב ראשי. רב ראשי, אין יותר. רב ראשי לכדור הארץ, רב ראשי לגלקסיה, רב ראשי לכל הגלקסיות. אבל לא שאתה רב ראשי לכל הגלקסיות ומורידים אותך רק לגלקסיה הקטנה הזאת שיש לה רק 100 מיליארד כוכבים. אם כן, זה מיסודות תורתנו. מעלים בקודש ולא מורידים. אף על פי, וכותב הרמ"א, יורד לאט, יש מניח, רב היושב בעיר ולומד לרבים, יכול חכם אחר לבוא וללמד גם כן שם, אבל אין לו להורות או לדרוש לנהוג שכרה לבוא ולתת שיעור. למה לא?
להקדים תורה בידיה. אפשר לומר למישהו, איך אתה מעז לתת שיעורים הרי יש שם חשיב. אבל לא להורות, לפסוק הלכות, כי זה שכרה. עוד פעם, לפסוק הלכות זה הלכות חדשות, זה לא שואלים אותו, אומרים היום תחנון, כן. אתה חולק על הרב הראשי, הרב הראשי זה לא פסיקה חדשה, זה כתוב, בקיצור של הרב. לא להורות ולא לדרוש. זה הדרשה של הרב, זה הדרשה חשובה וכו'. ולנהוג שכרה. ככה אומר הרב. צריך להשאיר אותו. מה פירוש הוא בא? אז איך הוא נוהג שכרה? כי אז לא היו בחירות. היה רב במקום. והתייחסו אליו, את הרב של המקום, מרא דאתרא. מה שנקרא בסוציולוגיה, מנהיגות טבעית. אבל טבעית הוא לא יכול לבוא מישהו אחר. עכשיו יש בחירות, אז אסור לך לבחור מישהו אחר. כדברי ערוך השולחן, שם יורדי החשמל, סימן כ"ט. כבר כתבו גדולי עולם שעכשיו המנהג שכל שיש רב בעיר אסור לאחר לבוא בעיר ולהתיישב שמה להשגת גבול וגזל גמור. זה באמת העניין כן הוא. מזמן הקדמון לא היה מנהג שכל עיר בוחרת לרב, אלא כשבחר גדיר והצטורר, ממילא שהייתה לו חלוקת כבוד באיזה פרס, תשלום. ואחר כך בא השני והנהיג גם כן. לכן כדמוקרט בספרי שו"ת הריב"ש והתשב"ץ והמעריק לתרומת הדשא. אבל עכשיו, שלא ראינו מימין ומנהג זה, אלא אנשי בוחרים להם רב פלוני להורות ולדון, רב שעושים עמו כתב על כך וכך שנים, מכל מקום הם מסלקים אותו לעולם. וכן המנהג הפשוט בכל תפוצות ישראל, ובפרט אם עקר דירתו מעיר אחרת לבוא, פשיטא ופשיטא שכל הבא להשיג גבולו הוא גזלן גמור. אסור לרב אחר לבוא ולמשוך ממנו שררה ופרנסה. לעשות חתונות, משלמים לרב. ולעשות, אומר דרשה, גם לפעמים משלמים. מכירת חמץ, כל מיני דברים. אסור לו, זה השגת גבול וגזלן גמור. כן, כמה צריך? אם מנהג המקום זה למספר שנים מסוים, אז למה זה נחשב להוריד אותו בשררתו? זה הסערה, מספר שנים שבוע. כמו שפה עם ההוכחה האחרונה, כמו בקיבוץ סעד. המנהג הזה הוא מנהג מוטה, נו מה נעשה? לא מדבר שהרב הוא פשע. או אני מכיר מושב אחד שלא הייתה לו שפה עם הנוער, כי הוא ידע רק יידיש, וזה התחלק, ובאו ספרדים, גם אשכנזים לא יודעים יידיש. יידיש? אז הוא לא הבינו כלום. טוב, זה משהו אחר. אבל זה לא מנהג נכון. מה שמתנים תנאי, אדם סופר אומר, מה שכותבים תנאי, כך וכך שנים, זה כדי לשחרר את הרב, שהרב יוכל ללכת אם הוא רוצה. כי יש הלכה, האם אפשר לחתום חוזה עם מישהו להרבה שנים? לא.
כי לי בני ישראל לעבדים ולא עבדים לעבדים. אם חותמים לי חוזה ארוך ואני חייב הרבה שנים, אז אני עבד. שו"ת חתם סופר, חושן משפט כ"ב. נוהגים ברוב התפוצות ישראל לכתוב שטר רבנות על זמן. יש על ג' שנים, יש על 5 שנים, ומכל מקום מעולם לא נשמע שאחר כלות הזמן ההוא יצא נקי מרבנותו. אבל הקהל אין לאדם לחזור אפילו ככלות הזמן הנ"ל. יורידו חס וחלילה מגדולתו, להעיס בקודש חלילה וחלילה. אלא כדי שזה הרב, הוא יכול לומר אני הולך. הוא לא עבד. לא רק הרב, כל אחד, כל פועל יכול לחזור פה בחצי היום, אבל הוא צריך לשלם את הנזקים, כמו שכתוב בפרק הסוחר את הפועלים, שפועל חוזר בו בחצי יום. אבל אם צרכו פועלים להעלות את המשתן מן המשרה, אז הוא צריך להשיג פועלים אחרים באותו מחיר, זה משהו אחר. הוא בן חורין לצאת. מה הוא עבד? לכן, גם חתם סופר יורדי הרש לנו. בזמן הזה, שמקבלים רב, עוקר דירתו ובא, פשוט שהבא בגבולו גרחם יורד לאומנות חברו. כבר איזה גוזל ממש. אם הרב הוא גר פה, אז הוא גר פה. אם אני גר פה. אבל הוא בא במיוחד. עוקר דירתו, מבלבל את החיים שלו. אפשר לפטר רב שעובד בישיבה? רב אתה מדבר על מורה. מורה, רב. מורה כתוב, בבת כ"א כ"ב. המורה בשביל התלמידים, ולא התלמידים בשביל המורה. אם הוא לא מלמד טוב, אז הוא מפטר. זה לא שררה, זה ללמד. זה בבת כ"א כ"ב, לא זוכר. והוא לא צריך התראה. יש אנשים מפטרים בלי התראה. כגון שתל, שותל עצים, הוא לא שתל טוב. אז זה אי אפשר לתקן. דברים שאי אפשר לתקן, הוא מוטרה ועומד. אז גם המורה הוא לא מלמד טוב, אפשר לפטר. אבל זה לא הנושא. הוא צריך ללמד טוב, הוא לא מלמד טוב. או פעם לימד טוב, אחר כך לימד לא טוב, או ששינו את התוכניות, אני לא יודע מה, הוא לא מלמד טוב. הרב ביקשה לחוק, אבל החוק, ההחלפה של החוק, אבל הוא שיהיה על הרבנים שמתמודדים, לא על החוק. כל מה שהרב אמר עכשיו זה אותו רב שמחליף את הרב הקודם. כן, אבל אסור לחוקק חוק שאפשר לזרוק אותו. כן, זה לא בסדר, אבל רובם לא ירא שמיים, לא... אז מה? השאלה איך... אז זה הנושא של אם ירא שמיים או לא? לא, אבל השאלה... אנחנו פה לא עוסקים בפוליטיקה, זה דבר תורה. לא, זה ודאי לא בסדר, השאלה היא מה הרבנים שמתמנים במקום הרבנים. אז מה אתה רוצה מהרבנים? הם לא בסדר, לכאורה. הרי אם אף רב לא יגיש את עצמו, יגיש מועמדות, אז ישאירו את הרב אמר? לא, אז לא יהיה רב ראשי. כמו שבירושלים הם רב ראשי כבר... לא יודע כמה. המון שנים, אז אין רב ראשי. מה אכפת להם? רק ברוב המוסלמי יש רב ראשי. אף ערבי לא מחר. זה שהוא לא מחר, אני מחשיב את זה כהסכמה. כמו שאלה שהקימו את הסנהדרין אמרו, אנחנו מקימים סנהדרין, אומנם צריך הסכמת כל רבני ארץ ישראל, אבל כל רב שלא ימחה, סימן שהוא מסכים. ואף אחד לא מחר. אז אותו דבר. טוב, כאן בדיחותא, נחזור לעניינים שלנו. מה אתה רוצה שהרב יעשה? אנחנו מדברים פה אם החוק הזה הוא בסדר או לא בסדר. אגב, החוק הזה, שאי אפשר להיות פעמיים, אני חושב שזה המפד"ל הזה. אז הם לא בסדר. שו"ת חתם סופר, מהר"ל.
סוף נתיבות עולם, סוף נתיב הדין. אוי לנו מיום הדין. הרבנים תלויים בראשים. הראשים זה הפרנסים, הרבנים. שכל 3 שנים חוזרים להעמיד אותו לרבנות שלו. ואיך לא יראה מפניהם, שהוא נמסר בידיהם, ואולי לא יחזירו אותו לרבנותו. כלומר, כבר מזמן אמר, הייתה צרה כזאת, שראשי הקהל, כל 3 שנים, הם מחדשים את הרבנות. אז הוא תפוס בידיהם, הוא מפחד מהם. אם הוא יפסוק נגדם, הם יזרקו אותו. אז מה, אתה חושב ברבנים? אני לא יודע, איך לא יראה מפניהם? או שהוא יראה מפניהם באופן מודע, או באופן לא מודע, וככה אי אפשר לעבוד. אגב, בארץ רבנים של קהילות, זה לנצח, אי אפשר לזרוק אותו. אי אפשר להחליף אותו. על פי חוקים מדינת ישראל. זה טוב. ככה, הרבנים, הם בני חורים, הם יכולים לומר כל מה שהם רוצים. הם לא מפחדים מהממשלה, מאף אחד. אבל בי שאומרים, מדינת ישראל הרבנים מטעם. הפוך. הוא מטעם המדינה. סותמים את הפה, הוא מטעם המדינה. אבל הקהילה, היא לא יכולה לזרוק אותו. כמובן, אם הוא לא מתאים, הוא ילך מעצמו, אבל הוא בן חורים. על מה דיברנו? המהר"ל, כבר מזמנו היה ככה. המהר"ל הרבה מדבר על זה, על הפרנסים. כלומר, ראשי הקהל, שהם אנשים קשים, עשירים, והם לא נותנים לחיות לרבנים. רב קוק. תשובה לרב מאיר סוד. תחומים ה' עמוד 285. אגב, יש עוד תשובה של הרב קוק גם באורח משפט. על הנושא, האם הרב שהבטיח להיות רב, יכול לחזור. מדובר על האדרת. שהוא הציעו לו רבנות אחרת, אבל הוא נשאר. לא כתוב שם האדרת, אבל יודעים שזה. זה גם מסופר בעדר אחר. גם שם הוא מביא את העניינים של התחייבות, רבנות. לולא דחזינא על דברים יוצאים מפורש בפי גברא רבא לקבתי. זאת אומרת, אם לא הייתי רואה במו עיניי שרב גדול כתב דברים כאלה, לא הייתי מאמין לשמועה, אשר לא נראה ולא נשמע דבר כזה וכיוצא בזה במחנה ישראל, גם בנוגע לאיזה שררה קטנה שבציבור, וכל שכן בתרת הרבנות בעדה קדושה וגדולה בישראל. ומה דמות נערך בשערורייה כזאת, לפחות בשררות רב גדול בישראל, המורה ודאין ומובהק לרבים ומנהל הדת השם על פי התורה והמצווה זה עשרות שנים בעודו בחיים, עמנו לאורך ימים ושנים, להודפו מכיסא כבודו על ידי זה לחץ, ופשיטא לכל הדברים אין בהם ממש, וכלא חשיבת, ואפילו היה מקבל מהם איזה טובה או שכר בעד המחילה, אינם כלום. ופשוט הוא שאין בזה שום אחיזה. לומר שתהיה המחילה דבר שיש לתלות עליו, שום צד להיתר השגת גבול הרב. כלומר, על פי ההלכה אין דבר כזה שזורקים אותו. כהן גדול, הלכות כלי מקדש, גם לא זורקים אותו. אלא אם כן הוא חטא. גם מלך לא זורקים אותו. זה מובא בהלכות כלי מקדש. אם הוא חטא, זורקים אותו.
אם לא, לא זורקים אותו. לא רק הוא, אלא הוא, בנו וכל זה. לכן, החוק הזה של הרב אמר, שרצו לומר שאפשר כמה פעמים, זה חוק טוב. אלא עכשיו הוא נקבע. למה? זה לא הנושא שלנו. אבל לא דנים פה פוליטיקה של עם קודש על ארץ הקודש, אלא בעיקרון. זה היה אמור להיות חוק טוב. להחזיר אתר ליושנה, שאפשר הרבה שנים. אגב, גם המלך, אני אומר את זה, שזה טוב שהוא מלך לכל החיים. כי אז הוא אחראי. זה עובר לבן שלו. לבן שלו, הוא אחראי, הוא רציני. כי אם אתה חבר כנסת 4 שנים, אתה עושה פרויקטים של 4 שנים. כי למה שאני אעשה דבר, ומי שיקצור את התהילה, זה יהיה בקדנציה הבאה. אני רוצה שיהיה בקדנציה הזאת, ואז אני חשוב, שיבחרו בי שוב. אני לא עושה דברים ארוכי טווח. ועד שאני נכנס לעבודה, ועד שאני מבין מה זה, וגם אני, יש לי אינטרסים. אבל מי שהרב יצחק אברבנאל אומר, דווקא זה טוב. להחליף, כי אדם לא מעיז לעשות דברים רעים, כי אז הוא יודע שנזרוק אותו. כי זה דמוקרטיה, זה אפשרות מעשית להחליף אנשים. אבל יש הסברה הפוכה. אז הוא רציני, יציב, ולא מתחלף כל הזמן. ומה עם מה שאתה אומר, ואם הוא חוטא? אם הוא חוטא, נזרוק אותו. נקים ועדה מיוחדת, נזרוק אותו. אז אפילו מלך זה כך. על ממלכתו, אולי זה הגאון מווילנה. על ממלכתו, הלאה. וככה זה הלכה, יהיה נלכות מלכים, ברגע מלך זה בדורות. ולא רק מלך, אלא כל שררה. מה זה שררה? אני יודע מה. פקיד בעירייה. מנהל בישיבה. מזכירה בישיבה. סתם. כלומר, מזה שנולד, הוא יהיה מזכיר. שאומרים לו. כי אז מעבירים ידע, ניסיון. אז זה נכון לגבי כל אחד. רבנות זה נושא נוסף, מעלים בקודש. לכן החוק הזה הוא לא טוב. המציאות היום. גם עוד חוק שרצו לשנות, שאפשר להיות רב, אי אפשר להיות רב ראשי מעד גיל 70. עד גיל 70 אדם לא יודע כלום. אני לא מדבר על הרב בן יעקב. חוץ מגאונים. ככל שאדם הוא זקן יותר, הוא יודע, איך לא נותנים. זה גם דבר שאין לו שחר. טוב. שווה. הדברים יסתדרו, בעזרת השם. לטובה, לא עזב השם את עמו, עד כאן.